מסביר לך, אל תגידי דבר שאת לא בטוחה בו. מה הבאת? שאני צריכה לשתוק, קודם כל שלב א'. בטוחה בזה? לא. יפה, שמה לב. לא, אני מדבר ברצינות. תקשיבי, זה יש לך מחשבות שרצות 24 שעות ביממה, אתה רוצה לעשות סטופ. הסטופ הזה אפשרי, אני מסביר לך. מה שחונק את המחשבות זה המוחלטות, האמת המוחלטת. כי כל המחשבות הן יחסיות. הנה זה, הנה זה. הכל זה הגדרות, הגדרות. אני מגדיר שאני רואה שולחן, אני מגדיר שאני רואה זה. הכל זה הגדרות. איך אתה בועל בהגדרות האלה? איך אתה מפרק אותם? על ידי ההיפוך, על ידי ההיפוך שלהם. מה ההיפוך של כל ההגדרות? האין הגדרות. כשאת אומרת, אני לא יכולה לשלוט במטה, מה עשית? הגדרת. כשאמרת, אני לא מבינה, הגדרת. כשאמרת, אני מבינה, הגדרת. כשאמרת, אני רוצה, הגדרת. אמרת, אני לא רוצה, הגדרת. כל דבר הגדרת. בהבנה שלי כרגע, ההצעה שלך היא בעצם... בוא ננסה את השיטה של רבי נחמן. תקשיבי. רבי נחמן נתן לו שיטה. קראו לה התבודדות. בסדר? מה השיטה אומרת? עם תרגום לעניין שלה. השיטה אומרת כזה דבר. בן אדם צריך למצוא לעצמו זמן, לשבת עם עצמו ולנסות... עכשיו, אומרים לך במדיטציה, תנסה להשתיק את המחשבות, איך אתה יכול להשתיק את המחשבות? אז אני מסביר לך מה לעשות, שהמחשבות ישתיקו מעצמם בכלל. לנסות להשתיק את המחשבות זה להתנגד להם? לא, זה גם מחשבה. אני רוצה לחשוב, אני רוצה לחשוב, אבל בסוף בסוף זה אתה, בסוף אתה חושב. אומרים לך, תתרכז בקיום. זה שאתה, אתה חושב. אז אומרים לך, תשתיק את המחשבות החיצוניות ותתרכז רק בקיום, וזה גם מחשבה. כן, זה גם מחשבה. לא, אפילו זה מחשבה יותר בעייתית. אני מסביר לך. את יושבת עם עצמך בחדר סגור, את יושבת ומנסה לבדוק במה אני פתוחה. תקשיבי משהו, את חלטת את החיים, את הולכת, זזה, נעה, רוצה, רב, מה את פתוחה? מה את יודעת על העולם? מה את יכולה לומר? זה נכון. ושאין אדם איזו שאלה. את מחפשת את הדבר הזה. כלום, אני כלום, כלום. רגע, הפתוחה בזה? אבל פעמים שעשיתי את ההתבלדות הזאת, ויש לי הרבה זמן שאני עושה את ההתבלדויות האלה, אני מגיעה למצב שאני לא פתוחה בכלום. לא. כלום אני לא פתוחה, כלום. ואיך את מרגישה כשאת חובה שאת לא פתוחה בכלום? מה זה גורם את להרגיש? לא יודע. תסביר לי, תדברי. חוויה שאין לה, אני לא יכולה להגיד. אין מילים. זה טוב לך החוויה הזאת? או לא טוב לך? טוב. אם זה חוויה, זה מה? לא, דברי, ספרי, דברי. זה חוויה... עוד פעם, אתם כבר אמרתי לך, כאילו זה מין כזה ריחוף, ממקום כזה של שקט, לא יודע, זה ממקום שחיל. טוב, בפשיטות, החוויה הזאת עושה לך טוב? כן. את חוזרת לעולם, זה עושה לך פחות טוב? כן. מסקנה, תשתמשי יותר בחוויה שעושה לך טוב. אז אני כל הזמן צריכה להיות לבד, קודם כל. לא קשור לבד. את יכולה גם להיות עם אנשים ולדבר איתם בראש שלך בעולם אחר לגמרי. לא מחזיק לי מעמד. האנשים... למה זה לא מחזיק לך מעמד? אני אסביר לך למה. כי יש לך ספק. כי כשאת עם אנשים, כאילו כשאת עם עצמך, את כאילו מצליחה להיות אמיתית, וכשאת לא עם עצמך, את כאילו בעולם. בסדר? אז כאילו העולם משכיח ממך את האמת שלך. אבל ככל שתהיה יותר אמיתית עם אנשים, ככה יהיה יותר קשר בין האמת הפנימית לאמת היומיומית. זאת אומרת, אם ביום יום, נגיד שכשאת בהתבודדות, זה אמת מאוד גדולה. וכשאת פה, את לא מצליחה לקחת את האמת הגדולה הזאת לפה. לדוגמה. עכשיו, אז ככל שפה תהיה יותר אמיתית ביום יום, אז יהיה יותר קרוב בתחושה למקום של, של האמת הגדולה יותר. תראי, אני רוצה להגיד לך משהו. אני לא צריכה להיות אמיתית, כי כאילו כל אחד דורש לך דברים, וכל אחד מרגישה הרבה שיפוטיות, בלגן, בלגן. תקשיבו, זה כמו בן אדם שנמצא בתוך חלון. יש לו בעיות, ואתה אומר לו, תקשיב, יש אופציה,
אתה יכול ללכת לחדר ההוא, לחוץ בכפתור, אתה מתעורר. אז הוא מתחיל לספר לך סיפורים, אני אבל לא יודע מה אני אעשה ומה יהיה עם העבודה שלי ומה עם זה ומה עם זה. אתה אומר, תקשיב, אני אסביר לך, אתה לוחץ פה, אתה מתעורר, אין, הלכת, עשה, נגמר. וכמו שמישהו שאל אותי, אמר לי, ואם אתה נעלם, מה קורה עם הגוף שלך? אמרתי לי, אם אני נעלם, לא אכפת לי מה הגוף שלך. לא, כי אני חייב להסביר את זה, אני חייב להסביר. עכשיו אנחנו בתוך חלום, אתה אומר, חלום, חלום. עכשיו, תחשבי שם בתוך חלום, כאילו בדימוי של חלום, ואז יש לך עכשיו איזו חברה שלך שהולכת ליפול ורודפים אחרי, רוצים להוציא אותך להורג. לא יודע מה רוצים לעשות. ואת יושבת עם מישהו ואת אומרת לו, תקשיב, אני מחר בערב נוטשת. אומר, לא יודעת נוטשת, אני אומר, אני מחר בערב מתעוררת. אני אגיד, אני מתעוררת. אומר לך, תגידי לי, אבל מה יהיה עם החברה שלנו? מה יהיה עם העסקים? מה יהיה עם המשפחה? מה יהיה עם הילדים? מה יהיה? מה יהיה איתנו? אומרת לו, לא יודעת מה יהיה איתנו, אני עוזרת. אומר לך, אבל מה זאת אומרת את עוזרת? אבל תראי את הבניין הזה, מה יקרה? מי ידאג לו? מי יטפל בו? מה יקרה עם העולם? איך העולם יסתדר בלעדייך? כאילו, מה יהיה? ומה יקרה איתך? עכשיו, כשאתה בחלום, ואתה רואה מולך את הבניין, את האנשים, את הדברים, זה נראה לך שאלה מאוד רצינית. כאילו, כי מה יהיה עם הדברים האלה? אבל אם אתה מתעורר מהחלום, הם לא קיימים הדברים האלה. כאילו, זה לא משנה מה יהיה איתם, הם אינם. עכשיו, הקטע הוא שאם אתה בטוח שאתה בחלום, אז אתה לא מוטרד. אבל הקטע הוא שאתה כל כך חווה את המציאות הזאת כממשית, שאתה רועד, מה יקרה לי? מה יקרה לי? אולי, מה יקרה לי? מה יכול לקרות לי? אתה מפחד, מה יקרה לי? מה יכול לקרות? אבל אם אתה קולט שאתה נעלם לגמרי, מה יקרה לי? מה יקרה לי? אין כלום, מבחינתי, אם אני נעלם, העולם נעלם. אתה יכול עד מחר לספר לי סיפורים מה שאתה רוצה. נעלם, לא היה ולא יהיה. מבחינתי, שחזרתי לפה, זה עולם חדש. לא אמרתי מה אתה מספר סיפורים שאני לפני נעלם. זה חדש לגמרי. הטרנספורמציה הזאת של להתעורר מהחלום. עכשיו, למה אני אומר את זה? זה כאילו, כולם יכולים להתעורר מהחלום הזה, כי... למה אני אומר את זה? כי יש כפתור. לוחצת, מתעוררת. את משמידה אותי, אותו, אותנו, משמידה את כולם. את מעלימה אותנו, זה כאילו את עושה פו ואין עולם. כלום, הכל נמחק. תחשבי שהכל נמחק, וגם אחרי שהמקום נשאר, גם המקום נמחק, הכל נמחק. עכשיו, איך עושים? את כל מה שהיה אי פעם את מוחקת, את כל מה שיהיה אי פעם את מוחקת, את כל מה שיכול להיות את מוחקת, הכל את מוחקת. בבת אחת, צ'ק, נמחק. איפה הכפתור? בתוכך. כשאת שואלת את עצמך, מה אני יודעת באופן בטוח? אם את הולכת עד הסוף, אנחנו נעלמים. מה אני מנסה להגיד לך? אנחנו בחלום שלך. אם את מתעוררת, אני נעלם. בבקשה. אני רציתי. מבינה מה אני מסביר? אני עובד אצלך. למה? אני בחלום שלך. למרות שגם את עובדת אצלך. שאלה מי זה אצלך. עכשיו, אבל מה קורה אצלה? אני מסביר לה את זה, ואז היא אומרת, אבל מה עם העבודה? מה עם הזה? מה עם שם? זאת אומרת, זה לא אגיד, כן, אבל אם אני אשתורף, מה עם אחמה? אני לא בשלב של את רוצה שאתה לך את ההצעה שלי? כן. אני שאלת אותך, אם אתה יושבת על הכיסא. אני לא לוגעת לך את הסוף. השאלה, מה הכוונה ללכת עד הסוף? מה הכוונה ללכת עד הסוף? מה זאת אומרת ללכת עד הסוף? זה לא פעולה. זה לא עושים. זה לא עושים משהו. אתה אומר שרבי נחמן אמר לי בודד, ואתה לא יוצא מהחדר, עד שאתה לא רואה לך. לא, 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 אתה לא אומר, אני לא יוצא מה... כאילו, אין, זה לא שאתה אומר, אני רוצה שיקרה לי משהו. מה אמור לקרות לך? עד שלא יקרה לי מה? מה אמור לקרות? אבל אם אתה מתעורר מהחלום, אתה גם לא יוצא מהחדר. אם אתה מתעורר מהחלום, אין אדם החדר. בסדר. עכשיו תקשיבי. בעיקרון, עכשיו תקשיבי. זה מה שאני מבקשת. אני מסביר. בסרט המטריקס, כדי לצאת לעולם השני, הם עוד צריכים לחפש איזה דלת מסוימת וטלפון מסוים. זאת אומרת, הם לא יכלו מכל מקום לצאת החוצה. אתה רוצה לצאת החוצה, אתה צריך ללכת לשם, לצאת לזאת, יפה. אבל יש מספיק סרטים אחרים, שבכל מקום אתה יכול לצאת החוצה.
עכשיו, בתוך חלום, את יכולה להתעורר, לא משנה באיזה סצנה את נמצאת, לא משנה איפה את נמצאת. בחלומות שאת מתעוררת, את תמיד מתעוררת במקום מסוים, לא משנה מה חלמתי, אני יכולה להתעורר, את יכולה להיות אותי, לא משנה איפה הייתי, הייתי בסין, הייתי באמצע, לא משנה מה, תמיד יכול להתעורר. עכשיו, פה את בחלום, עושה, הולכת, בא, לא משנה מה עושה. אבל בתוכך, את בודקת. כאילו זה לא העניין של החדר, תקשיב, אם את אומרת, אני רוצה לחדר את זה, אם בן אדם אומר, אני אכנס לחדר, רק שאני לא זדיר, את לא יוצא, אז הוא מחזק אצל עצמו את החלום, למה? כי במה הוא נאחז בהגדרה? זה החדר, זה אני לא יוצא מפה, עד שאני לא מביא מה שמוגדר, מה עשית? עוד פעם הגדרת, הגדרת חדר, הגדרת אני, הגדרת רוצה, הגדרת מטרה, עוד פעם נכנס להגדרות. זה מגדיר ועדיין... קודם כל, אתה לא צריך, קודם כל תביני שאם אתה מגדיר, חיזקת את החלום. כאילו, אם, תסתכלי, זה חדר, זה מחוץ לחדר, נכון? עכשיו, נניח שבן אדם אומר, אני לא יוצא מהחדר, עד שלא מבין. נניח. עכשיו, תסתכלי. אתה אמור להבין שאין הבדל בין החדר למחוץ לחדר. אני מסביר שהחדר הזה, שם, תמחקי, אין חדר. עכשיו, אם אתה אומר, אני לא יוצא מהחדר, מה בעצם אתה מחזק אצלך בראש? שיש חדר. עכשיו, אם אני מנסה להסביר שאין מה להבין. אם אתה אומר, אני לא... זה עד שאני לא אבין משהו. נכון. מה חיזקת? את השקר. אם אני אומרת, אני רוצה להתעורר, אז אני מחזקת את מה? אני רוצה להתעורר, אז את מה אני מחזקת? את זה שאת חושבת שאת בטוחה שאת שינה. את השינה? אם אני אומרת, אני רוצה להתעורר, אני מחזקת את השינה? אני מסביר לך עוד פעם. התעוררות, אני אשמח מהברז. רגיל. אני מסביר לך עוד פעם. החלום, הסבל, הרקנות, התסכול, הוא נובע מתחושה של צמצום, של חיסרון. עכשיו, החיסרון נובע מזה שיש הגדרות. ההגדרה, הסברתי לך בהתחלה, ההגדרה... היא יוצרת לך חוויה של חיסרון, משהו חסר. את מבינה? עכשיו, מה אני מנסה להסביר לך? להתעורר מהחלום, להתעורר מהחלום, הכוונה היא שאת לא נמצאת בהגדרות, שאת לא מגדירה אני רוצה להבין, אני רוצה, אני לא מגדירה שום דבר. עכשיו, רק כשאת אומרת אני רוצה להבין, מה עשית? עוד פעם הגדרת. עוד פעם הגדרת. אמרת, אני לא יוצאת מהחדר, עוד פעם הגדרת. תמיד מגדיר. עכשיו, בעולם שלנו יש הגדרות. הגדרה אומרת, האש שורפת. זה עצה, יש הגדרות. אבל בעולם הפנימי שלך, את לא מחויבת להגדרות. עכשיו, איך מפרקים את ההגדרות? על ידי אמת. שאלה. השאלה היא בעצם לוקחת את ההגדרה, זה כמו תחשבי שיש חומה, יש מחסום, נכון? את זוכרת? הציפור המחסום, יש מחסום. אתה עכשיו רוצה לשבור את החומה. איך שוברים את החומה? עם שאלות. כי מה זה חומה? חומה זה הגדרה. אני מגדיר לך שזה אתה מבין וזה אתה לא מבין. אני מגדיר לך שזה אתה וזה לא אתה. הגדרה. השכל אומר לך, תקשיב, זה אתה, זה לא אתה. שמעת? אתה, לא אתה. מגדיר. גם השאלה מגדירה כל פעמות. רגע, שנייה. השכל מגדיר, אני, לא אני, מבין, לא מבין, יש לי, אין לי, איך מגדיר, מה זה מגדיר? סוג של גדר, גדר, תקשיב, זה אתה, עד פה, גדר, שם, לא אתה, גדיר. עכשיו, איך אתה מכסח את הגדר? אתה אומר לו, מי אמר, אולי לא, אולי לא, הוא אומר לך, תקשיב, זה אתה, זה לא אתה, זה יש לך, זה אין לך, זה, הוא מגדיר לך, אתה אומר לו, מי אמר, אולי לא, שלמה, אולי לא, אתה בעצם נותן מכה לגדר, עוד מכה לגדר, אולי לא, אולי לא, אולי לא. עכשיו, זה תהליך שבקצה האחרון שלו אתה משתגע. למה משתגע? כי אם אתה לא מבדיל בין יש לאין, אז אתה משוגע. בסדר, נכון? אבל השאלה היא, עד כמה אתה משוגע? כי אם אתה משוגע לגמרי, אז הדבר האחרון שאכפת לך, אז אתה משוגע. מבינה? עכשיו, הרעיון הוא, עכשיו, הרעיון הוא שאת הגדר אתה מפרק עם שאלות. מי אמר, מי אמר, מי אמר. עכשיו, לאיפה זה מוביל? זה מוביל לכך
שכשאתה מגדיר זה אני וזה לא אני, אם אתה מספיק כנה עם עצמך, אתה לא באמת יודע שזה אני וזה לא אני. למרות שאתה עובר את זה. יש. מה זאת אומרת? יש לי. מה זאת אומרת? אין לי. מה זאת אומרת? אני עובדת, אני ישנה. מה זאת אומרת? מה אתה מדבר? אני יודעת. אבל אם אתה תהיה מספיק כנה עם עצמך, אתה תהיה על שני הרבדים, בשכל ובחוץ. השכל מגדיר לי, זה אני וזה לא אני, זה יש וזה אין, מותר, אסור וכו' וכו'. אבל אם אתה מספיק כנה עם עצמך, אז אתה לא באמת יודע שאני עובד עכשיו, אני לא באמת יודע שאני עובד, אני לא באמת יודע שאני מדבר, אני לא באמת יודע שיש לי, אני לא באמת יודע שאין לי. אני לא באמת יודע שאני רוצה את זה, אני לא באמת יודע שאני לא רוצה את זה. ואז אתה בשכל, אבל אתה גם בחוץ של השכל בו זמנית. זה לא נקודה הכי גבוהה. מה? זה לא נקודה הכי גבוהה, כי הייתי שם, בנקודה הזו שאתה מדבר עליה. ממש חוויתי ככה התנהלתי. זה כאילו... מה חווית? חוויתי את הרבור הזה של... מבחינה פנימית, אני ממש באי-ודאות, אני לא מבדילה בין אנשים, לא... עד כדי כך שאני ממש לא מבדילה, כי אם הייתי עושה את התנועה לפי מה שהמבדילה פנימית, אנשים היו ממש פזים אותי. ומבחינה קיצונית הייתי מתנהגת כביכול ממש לפי הגדרים. ברמה הפנימית, מה חווית? ברמה הפנימית, חוויתי שטחו שטוח, כאילו, זה אומר, זה אומר שלא היית שם. אוקיי, אז הייתי... אני אסביר לך למה, אני מסביר לך למה, אני מסביר לך למה לא היית שם. אוקיי. יש מלא אנשים כמוך, מלא אנשים כמוך, אנשים מוארים, שהבינו שהכל אחד, והם כמוך. אני מבין שזה אחד, ואני רואה שניים. אני קולטת אותם, כי אני הייתי בחוויה הזאת. כן, גם אני קולט אותם. הוא מבין שזה אחד. נכון. והוא אומר, אני מבין שזה אחד, ואני רואה שניים. לפי המדינים. כן, כן, כן. אם אתה אומר, מבין שזה אחד, אתה כבר בצרה. נכון. אני מסביר לך. יש, הבנתי שזה לא משנה, ובכל זאת עשיתי. אם הבנת שזה לא משנה, אתה לא זה. שאלה, האם אני בטוחה בזה? האם אני בטוחה בזה? האם אני בטוחה בזה? האם אני בטוחה בזה? בסוף אתה לא יודע. זה לא אני מבין שזה אחד. אני לא יודע. זה משהו אחר. יש. אני לא יודע שום דבר. מה שקורה קורה. ויש, תקשיב, אני יודע שזה אחד וזה קורה. יש, אני יודעת שאני לא יודעת מה אני רוצה ואני עושה. יש, אני לא יודעת כלום, בשום נושא, בשום עניין, בשום הקשר, שום דבר אני לא יודעת, בזמנית אני גם מדברת, הולכת, עושה, זה גם כלום וגם יש, בו זמנית. אז מה, למה לא הגעתי לנקודה הזאת, אם הייתי בשקר, כאילו, אחדות שקרית, כמו שאתה קורא לזה? לא, זה גם לא אחדות שקרית, זה סתם. אז סתם, אז מה הפריע לי להתעמק עוד ולהיכנס עוד? מה הפריע לך? שלא הגעת לשם בדרך הנכונה. בוא נגיד, לא הלך, איך הגעת לשם? באמצעות שאלות, נכון? כן. איך הבנת שזה אחד? באמצעות שאלות. כן. אני מבין שאלת עוד שאלות, היית מגיעה ללא יודע. הייתה לי השאלה שהגעתי ללא יודע, בשאלה, בנקודה הזאת. נכון. אבל הייתי מגיעה כאילו למקום שמבחינתי, זה הלא יודע שלי. יש. שאלתי שאלות, כן. ואז הבנתי שאני לא יודעת. שהבנתי שאלות ולא ידעתי שום דבר. זה משהו אחר. אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? מה אמרתי? שאלתי שאלות והבנתי שאני לא יודעת, ויש... שאלתי שאלות... ואז המשיכו לי הצרות. והמשיכו לי הצרות, הרבה צרות. ויש את המקום הזה ששאלתי שאלות, ופשוט... לא, לא, ידעתי כלום. ולא ידעתי כלום. וזהו, ובזה זה נגמר הסיפור. זה משהו אחר. אז... ובמה זה תלוי? אני אסביר, אני אסביר. אם אתה יודע מלא דברים, ואתה נכנס לחדר ואתה מתחיל לשאול שאלות, אתה מגלה שאתה בהתחלה חושב שאתה יודע, יודע, לא יודע, כנראה, ובסוף אתה מגלה שאתה לא יודע. עכשיו, אבל למה? כי נגיד שאתה יודע ככה דברים, התחלת לשאול שאלות, כמות הדברים הצמצמו, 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 בסוף נשארו לך שלושה, ארבעה דברים, וגילית שאת שאר הדברים אתה לא יודע. זאת אומרת, אני... לא יודע את השאר, אבל אני עדיין יודע שאני קיים. זאת אומרת, אני לא יודע. אז אתה עדיין יודע. אם אתה תשאל מספיק שאלות עד הסוף, אתה לא תדע שום דבר. זה לא אני יודע שאני לא יודע, זה לא אני לא יודע. זה כלום, זה כאילו,
קיבה את הבן אדם. זאת אומרת, הבן אדם לא יודע שהוא קיים. לא עברתי את האני הזה. לא חדשתי. את שאלת מלא שאלות. האם אני בטוחה שאני צריכה לעבוד? האם אני זה? לא יודעת. לא יודעת, לא יודעת, לא יודעת. לא יודעת, ואז הגעת למצב של, וואלה, אני לא יודעת שום דבר. נכון. זה. אני לא יודעת שום דבר. אז את לא יודעת שום דבר. אני יודעת משהו? לא, אני לא יודעת שום דבר. אז את בהגדרות. אני לא יודעת. תגידי לי, ומה את חושבת על זה ועל זה? אני לא יודעת. אז את יודעת. מבינה? יש, את שואלת, ועד הסוף, את פשוט לא יודעת. זה לא אני יודעת שאני לא יודעת. אני שואל עד הסוף. אני כאילו, הסבע שלי לא, אין לי סבל על זה. אני לא בטוחה על זה, אבל... תקשיבי, תקשיבי, תקשיבי. אני באמת רציתי, כאילו... אני מסביר לך.